אבל לכם, אנחנו בספר, העושר של הנישואין, אמר לנו הרב, היו חתנים שחשבו, אני לא צריך הדרכה זו, יש לי מידות טובות, אני לומד מוסר, ואני אצליח בנישואין. או כיוון שאני מצליח עם, ב, עם, מחבריי, ודאי שאצליח גם עם אשתי. אמנם אחר הנישואין נכשלו ונפלו לבירה ביקתא. ‫עם מריבות ואגבת נפש, ‫עד גירושים, חס ושלום. ‫רחמנא לצלאל. <אז> ‫מה אומר לנו הרב? ‫אין, אנשים חושבים, ‫הם מאוד צעירים, ‫יש כאלה שהם צעירים, ‫גם ברוחם, יש הרבה מוטיבציה. ‫הרב, ah, אתה לא תלמד אותי. ‫מה אתה בעל אחד לי? ‫אני יודע מה קורה בחוץ. ‫אני יודע מה זה הנשים. ‫הנשים של היום זה לא כמו ‫שהנשים של אז. ‫אני יודע מה זה אישה. ‫לא רק זה, אני בן אדם מצוין. ‫תראה, אני... כולם אוהבים אותי, חברים שלי כולם אוהבים אותי. אבל אחר כך כשהוא מנסה, כן, בכוחות עצמו ולא לשמוע הדרכות ולא לשמוע רבנים שמנסים להסביר לו, חתונה זה לא כמו שאתה חושב. הוא מתחתן, רואה שכל מה שהוא אמר, הכל השם ישמעו. נופל לטמיון. וזאת כיוון שאין להם ניסיון ואינם יודעים מהי מטרת הנישואים. כיוון שאין לאדם ניסיון, אז הוא לא יודע גם מה המטרה של הנישואים, אפילו שבן אדם יש לו ניסיון. יש כאלה שיש להם הרבה ניסיון בזה, אבל הם לא יודעים את המטרה, זה שתי דברים. הרב תולה זה בזה, זאת אומרת, יש לו ניסיון, זה איך דבר אחד, ומטרה של הנישואים. ניסיון. ‫האדם צער לדעת שאם הוא יעשה, ‫הוא יגיד את המילה הזאת, או שהוא יעשה את הדבר הזה, או שלא יעשה את זה, אז הוא יודע שהיא לא תאהב את זה, וחבל. חבל על הזמן, כמו שאומרים. אפשר לאבד הרבה זמן, ‫ויכוחים ואיזשהם ישמור. ‫זה דבר אחד. אז הוא יודע, אז הוא חכם, הוא לומד מהניסיון שלו. אבל יש יותר מזה. יש חכם שהוא לומד מניסיון, אבל גם לדעת את המטרה של הניסויים. שכיוון שהבן אדם מבין, מפנים, מה, מה המטרה של הנישואים, של החתונה, זה לא רק להביא ילדים, זה לא רק שיהיה לך בית, אז ממילא הכל נראה אחרת, ההסתכלות נראית אחרת. אתה תראה כל הערה והערה שלפעמים זה קשה מאוד מאוד. האישה היא לא טיפוס קל. למה? אישה באה מהעצם. כמו שאמר האדם הראשון הפעם, עצם מעצמי. מאיפה בא האדם? האדם בא מהעפר, מהעפר באת אל עפר תשוב. כיוון שהוא בא מהעפר, אז הוא יותר מקבל, יותר אדם, הכוונה מודה שהוא טעה. האישה, נכון שהיא מוכנעת. <coughs> היא יותר מוכנעת האישה, אבל, אבל כדי לפייס אותה, או-הו, קשה מאוד. אז עכשיו הוא בא, והוא בא בטענה. למה את מאירה לי כל דבר? למה ולמה ולמה, אל תשאל למה. היה בא עם איזה אדם אחד, כן? אחרי כמה שנים היה בחיים, פה בשעה שלושים, ארבעים, ככה. כל פעם היה שואל, למה? אבל למה ככה? ולמה ככה? ולמה ככה? ולמה ככה? למה הם עושים ככה? ולמה הם נהגים ככה? למה הם אומרים ככה? וכל הזמן, למה, למה? שמשמו, הלך לישון. איפה הוא התעורר? התעורר בעולם האמת. הוא בא ושואל, אומר, אבל זה לא הזמן שלו. הזמן שלו, יש לו עוד הרבה זמן. ככה הוא מבין. הם אומרים לו את כל הסיפור שלו, את כל מה שהוא עבר, כל החיים שלו. יש לו עוד זמן, שלוש שנים, כמה שנים טובות. אמרו לו, אבל אתה שאלת למה, למה, למה. אנחנו ניתן לך עכשיו את התשובות למה. עכשיו פה אתה יודע את כל התשובות. בן אדם שואל למה. זה לא צריך לש... לשאול למה. צריך לפש... לפשפש ולמשמש במעשיו למה הגיע לו. עושה חשבון נפש, זה משהו אחר. אבל למה היא עושה? לא. מה חשבון נפש שאתה צריך לעשות כלפי שמעיה, ואז הרבה דברים השתנו. מה מטרת הנישואים, ואיך אפשר להצליח בהם? ואין החברות והקשר עם אשתו דומים לקשר עם חברים, שזה מהלך ומהערכה שונים לגמרי. ובלי ללמוד, זאת הוא ייכשל, זה ברור. אלא רק, אם הוא יהיה, כמו שפעם הרב עבדיה אמר, איזה אומנות אדם צריך לתפוס בעולם הזה? אומנות של אילם, יהיה אילם. יהיה אילם. ומלא, זה כאסקופה שכולם דורכים עליה. הוא מקבל הכל באהבה. הוא שותק, הוא לא מדבר הרבה. כיוון שהוא לא מדבר הרבה, אז הוא לא נכשל הרבה. אז כולם דורכים עליו, הוא שותק, אומרים לו, לא, והוא מקבל. ממילא, יש לו גם חיי העולם הזה, וגם חיי העולם הבא, יש לו גם נחת רוח בעולם הזה. אבל זה לא כך. בן אדם הוא לא כזה. זה כדי להגיע למצב כזה, שאם הוא נולד במתנות כאלה, שהקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, כן, בגלל שאנשים צריכים להבין שהמתנה שהוא קיבל בעולם הזה זה לא בגלל ש... זה מתנה ככה, בא לו הקדוש ברוך הוא. בא לו, לך אני נותן ולך אני לא נותן מתנה. יש בטרוניה על בן אדם, בא אומר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אתה בראת אותי כזה, כעסן. למה בראת אותי כעסן? למה הקדוש ברוך הוא? מה אני אשם? מה חטאתי? כשאתה בא ואתה עושה, נותן לי עכשיו מידות כאלה וכאלה, כן? זו טענה יפה מאוד, אבל זו טעות לחשוב ככה, למה? כי הבן אדם, מה שהוא מקבל זה משהו גם המשך למה שהוא היה בגלגול קודם. הגיע למדרגה כזאת, הוא בא לעולם הזה עוד פעם להמשיך את מה שהוא פספס בעולם בגלגול קודם. ואז אם הוא פתאום כעס, אז בגלל שהוא היה כעסה בגלגול קודם, הוא לא תיקן את הכעס. או מידה כזאת ומידה אחרת. והגם שיש דברים שבהמשך השנים לומדים מן הניסיון, אחר שנכשל בהם, שהרי אין חכם כבעל ניסיון, ואין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אמנם כיוון שיש לנו תורה וחכמיה שד... שכבר יודעים מהי הדרך שצייר ללך בה בחיי הנישואים, הם יכולים לייעץ לנו מתחילה ואיך נלך כדי שלא להיכשל. זאת אומרת, אדם צריך לדעת למה להיכנס לניסיון. כי אתה לא תדע איך להתמונד בניסיון. אם אתה חכם, כמו שאומרת המשנה, איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. תלמד. אתה רואה בן אדם איך שהוא מתנהג, ‫אתה רואה את התוצאה, ‫עשית שיעורי בית. ‫אתה כותב לעצמך את המילה הזאת, ‫את המשפט הזה. ‫אני לא אגיד ולא יתנהג בצורה כזאת, ‫אם כן יתנהג בצורה כזאת, ‫אתה עושה שיעורי בית לפני כן. ‫בן אדם שמכין את עצמו, ‫אז הוא ילמד, הוא לומד למבחן, ‫אז הוא יודע בדיוק איך... ‫את המבחן. ‫אבל אדם שאומר, זה בסדר, אני אסתדר. הוא סומך על מי? ‫הוא סומך על הניסיון שהוא ייכנס בו ‫והוא לא יודע אם הוא יצ אם אדם חכם לא ישים את עצמו בניסיון, אלא אם כן מה שקרל ברוך הוא שם אותו. זה משהו אחר. קרל ברוך הוא שם אותו בניסיון, נתתי לו נס להתנוסס. מה זה נס להתנוסס? דגל. דגל זה נס להתנוסס. אז הוא רוצה להעלות אותך גבוה, ואז הוא שם אותך בניסיון, כדי לראות אם אתה תעבור את הניסיון הזה. אבל מלכתחילה אם... בן אדם, אדם לא צריך להיכנס לזה בניסיון. ואז הוא לומד לפני כן. ‫הוא מכין את החתונה לפני כן. ‫ואז ההסתכלות שלו גם עם, עם, עם הבחורה ‫שהוא הולך ונפגש איתה, ‫שהוא לא מסתכל רק על החיצוניות, ‫שזה גם חשוב, ‫אבל הוא מסתכל גם על הפנימיות, ‫אם היא מתאימה לו, מה העבר שלה. ‫מאיפה לא לדעת לאדם ‫מה, מה העבר שלה? ‫הוא צריך לבדוק, ‫כנ"ל אצלה, היא צריכה לבדוק. ‫מי זה היה הבן אדם לחפש? ‫האם הוא כעסן? ‫האם הוא עומד בזמן? ‫מה הכוונה? הוא, ‫יש לו עקרונות. הוא מתייעץ עם חכמים, <coughs> כי אדם נכשל בחיים. אין אדם אשר יעשה הטוב ולא יהיה ואם נשמע להם, נגיע לתכלית הנישואים במהרה וללא טעויות ומריבות ועוגמת נפש. ממש חבל, חבל, חבל. למרות שהסכין שהכי טובה, סכין, אתה רוצה לחתוך בשר טוב כמו שצריך, מה אתה עושה? אתה לוקח שני סכינים ואתה... ‫כן? משחיז את הסכין. ‫אבל צריכים לדעת, ‫סכין שמשחיזים, ‫לאט-לאט, לאט-לאט, ‫היא מאבדת את הכמות של הממלה, ה... ‫היא הופכת להיות כמו חתיכת ברזל, ‫היא כבר לא תהיה סכין ‫כמו שצריך, עם הזמן. היא שפשוף ועוד שפשוף ועוד שפשוף. ככה מריבות. ‫נכון שאנשים שיש... אומרים ‫יש מריבות, זה בונות. ‫בונת האדם. ‫מכשיל אותו, נותן אותו כוחות, ‫אבל יותר מדי. בן אדם לא יכול לעבוד בזה יותר. אין לו כוח, תראו את האנשים בחוץ. איך הם מדברים? הם אומרים, אין זמן. חבל על הזמן. והם אומרים, אין להם כוח. וכל מה שהם שומעים מאח... מסביבם, וחוץ מזה, כשהם באים הביתה, שמרחם. כן, במקום שיש לו נחת רוח, הוא בא, תביא לי ככה, לא תביא לי ככה, למה אמרת את זה, ולמה לא אמרת את זה, וכולי וכולי. חבל. צריך להגיע הביתה, שזה הבית שלו, שזה המקלט שלו. במקלט השני, כי המקלט הראשון זה בית מדרש, שם הוא גודל והוא פורח, וכשהוא בא הביתה, בעזרת השם, הוא בא עם שמחה הביתה, ואז ממנה, כשהוא מקרין הוא השמש והיא הירח, הילדים זה הכוכבים, השמש היא משפיעה על הירח. אם אתה בא בשמחה, אז אתה מקרין את השמחה בבית, אז אתה הארת את הבית. חזק וברוך.